להתחיל מערי השדה במזרח, לפני שהרוסים קדמו יותר. מבצע הריכוז והשילוח יבוצעו במהירות הבזק. היי היטלר! C'est maintenant qu'entre en scène le héros de l'histoire, Raoul Wallenberg. C'est un jeune diplomate issu d'une riche famille d'industriels suédois. Il est architecte de métier. Effectuant un stage à Haïfa en 1936, il y a vu débarquer des réfugiés fuyant l'Allemagne nazie. Il prend fait et cause pour eux. C'est pourquoi les Juifs de Suède obtiennent qu'il soit chargé d'une mission de sauvetage à Budapest. Il arrive en juin 1944 avec le rang de consul. Avant de partir, il rencontre dans un café de Stockholm les représentants de la communauté juive ainsi qu'un fonctionnaire américain. C'est à cette rencontre que nous assistons sous le regard ému du propre frère de Raoul Wallenberg, venu à Jérusalem pour vivre cette commémoration. Le dialogue s'engage. Le représentant américain, Olson, a finalement été chargé par Roosevelt d'arracher les Juifs à Eichmann et il souhaite que Wallenberg lui apporte son concours. היא להציל בדרך זו או אחרת 250,000 יהודי בודפשט. נכון מאוד. לכן, עלינו למצוא את האדם הנכון במקום הנכון. מסרתי למר אולסון על הנסיעות שביצעת בשבילי וגם על המלצתך למצוא את המשפחה של אשתי. ראול מכיר את היה היטב ויש לו שם קשרים. יש תחושה שלרב ארן פרייס יש עדיין ספקות לגביי. לא בדיוק, רק לגבי דרך פעולתך. אם אבחר לתפקיד, ואם משרד החוץ של שוודיה יעניק לי את הניירות המתאימים, אני יכול להבטיח לכם, אין מה שיעצור אותי. תשובה מצוינת. אתה תיסע כדיפלומט שוודי, ותהיה חלק של המשלחת השווידית בהונגריה. כן. הרי זה מדובר בחיסוי. האם משרד החוץ של שוודיה יודעים על מטרת השליחות? נופל לומר שהם יודעים. הם מעדיפים לא להיות בתמונה. הם זהירים. גם היהודים השוודים זהירים. מאוד זהירים. הם סובלים ממה שידידיי האמריקאים קוראים My Flower Complex. מה זאת אומרת? הם מפחדים להמיץ את האונייה יתר על המידה, מחשש שזה יגרום לטביעתה אם יותר מדי יהודים יגיעו לכאן. הרב ארן פרייס, האם זה חיסרון שאין בי הקומפלקס הזה? ושאני החלטתי לעשות את הכל כדי להציל חיים בבודפשט? ולהבטיח לכם, להשיג אזרחות שוודית ליהודים ככל שניתן. ראול, הצגת את מועמדותך באופן משכנע ביותר. נותר לי רק לברך אותך. בהצלחה. תודה רבה לך. להתראות. להתראות בקרוב. בהצלחה. ראול, רק רגע. מי שמתמסר למען האנושות, מובטח לו שהשם ישמור עליו. בהצלחה. Au même moment, à Budapest, Eichmann rassemble les membres du Judenrat, le conseil de la communauté juive, qui a le triste privilège d'être l'intermédiaire entre les nazis et les juifs. סיימנו לשלוח את כל היהודים מערי השדה לאושוויץ. עכשיו נשאר הכלים מבודפשט.
פרנץ, תכניס את חברי המועצה היהודית. אני כבר חוזר. איך תדע מה הוא רוצה מאיתנו? שלום. שבו בבקשה. אתם יודעים מי אני? לא? כלב הציד. כך מכנים אותי. אך אני אדם הגיוני. הפסיקו את התעמולה נגדנו. ביטחו בי והרגיעו את אנשיכם. יזרו לי ותוכלו לחסר מעצמכם הרבה צרות. הרי כשתסתיים המלחמה תוכלו לשוב לחיי השגרה שלכם. קולונל, האם זה הכרחי לענד את הטלאי הצהוב? תענדו את הטלאי! יהרוג לביטחונכם. אני לא צריך להזכיר לכם שהעיתונות ההונגרית הכריזה שעל כל הונגרי להסגיר יהודים המתחמקים מלקיים הוראות. וכמובן דבר זה התקבל בהתלהבות אצל ההונגרים. לכן אל תסתתרו. עמדו את הטלאי. יהרוג לביטחונכם. אנו נשתף פעולה. Les projets d'Eichmann furent entravés quelque temps lorsque le régent Horthy, jusque-là fidèle collaborateur des Allemands, retourna sa veste. Les Russes approchaient de la frontière hongroise et le régent voulait assurer l'avenir. C'est la nouvelle qu'un messager apprend à Eichmann et qui le met en fureur. Au demeurant, Eichmann lui-même n'était pas exempt d'arrière-pensée. Alors qu'il restait 200 000 juifs enfermés dans le ghetto de Budapest, il avait vainement négocié de les échanger contre des camions. Pendant ce temps, Wallenberg tissait sa toile de salut. Il commença par employer 300 juifs dans son organisation. En octobre 1944, quand les Croix fléchées prirent le pouvoir, il créa à l'intérieur du ghetto des maisons suédoises placées sous immunité diplomatique et où s'entassèrent jusqu'à 30 000 juifs. C'était au prix d'un combat permanent avec Eichmann et de ruses incessantes pour sauver des vies juives. Dans son action, il allait bientôt recevoir le précieux concours d'un autre diplomate suédois, l'attaché d'ambassade Piranger. Une nouvelle stratégie se développa. Elle consistait à délivrer aux Juifs des lettres de protection. שמי פייר הנגר. אתה מזכיר השני של שגריר? נכון מאוד. כפי שאתה רואה, אנו מוצפים ביהודים המבקשים דרכוני חסות. אלה דרכוני חסות? נצטרך להדפיס דרכוני חדשים יותר. שמעת אותי? מרדל, יורשה לי להכניס את חל ולנברג שהגיע זה עתה לבודפסט. נעים להכיר אותך, ולנברג. נעים מאוד. עבודה רבה מחכה לך. אני יודע.